שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, מה העניינים, מה נשמע, אנחנו כל כך שמחים לראות אתכם. יש בעיה שאנחנו לא רואים אתכם, וזה צריך להמציא. ברלי, אני מבקש שתחשוב על פתרון סטארט-אפ שאנחנו נעשה פה, שאנחנו נוכל לראות את הצופים שלנו בבית. יש פה חוסר אינטראקציה בדבר הזה. רבותיי, תראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם. אפרת שוהם אילדסהיימר. טוב, ערב טוב. מה, אתם מיקרופון ביד עדיין? מיקרופון ביד, כן. דברי ככה, זה בסדר. ככה, כן? מה נשמע? בוא ננסה את זה. מה קורה? בוא נהדר. איך בירושלים? בירושלים קר ונעים. משהו מטורף, אה? אני מתה על זה. כן? כל שקר יותר בחוץ, חם לי יותר בלב. כן? מהקרים, מהאנשים הקרים האלה. מהאנשים הקרים, אבל החמים בלב. בסדר, יפה, בסדר, אוקיי. רבותיי, נמצא איתנו גם ברלה קרומבי! ברלה, לדבר, מה איתך? מה קורה? אני בעניין הזה עם אפרת לגמרי, חולה על חורף ירושלמי. חורף ירושלמי, באמת? איך אתם אוהבים? אני מת על החורף בתל אביב, זה כזה כיף, נעים, לא קר וזה. בסדר, טוב, יש לנו מלא דברים על הראש היום, בואו נעבור לתל אביב. מי נמצא איתנו שם בתל אביב? תראו לי את הפריים, או, איזה פריים נהדר. איפה הכתום? איפה הכתום? פה, מתחת, פה. או, יהודה שלזינגר. אתה רואה איך הקפאת אותי? מה נשמע? בבקשה. בסדר, הקפאתם, אני רוצה פה להחמיא לחברי ג'וש, שמקפיד על הופעה מתוקתקת עם חליפה למרות קור האימים שכאן, ואני אמשיך להתחבות לי מתחת לדובון פה בנעים, וזהו, זו המחמאה היחידה שהשמאלני יקבל. טוב, בפינת השמאלני המוקה והעמוקה, בעמדה שלנו בתל אביב, נמצא איתנו ג'וש בריינר, המכונה סליפי ג'וש! מה קורה? עינון, תקשיב. כפו לי פה, אז בוא נתחיל לריב כדי שאני קצת אתחמם. אל תדאג, יש לי כמה דברים לדבר איתך, שיחה צפופה היום, תהיה מוכן. יאללה, יאללה. יאללה, אם זה... כן, בבקשה? לא, אמרתי שיש לי פינה לא פתורה עם סליפי ג'ו שלנו, שהתבאס עליי שאני לא שולח לו תדרוכים על הפריימריז בבית היהודי. אה, כן? כל הדתלשים... שתוכל לעשות לו את זה, תעשה לו את זה פה בשידור, רבותיי. לא, זה בקטע שאתה רואה שהדתלשים יוצא להם יכול להיות שנידרש לתקופה קצרה, מוגבלת, נוספת. אנחנו נחליט על כך מחר, ואני בטוח שנזכה לשיתוף פעולה של כולכם. אנחנו בדרך לניצחון גדול. טוב, בינתיים אנחנו בקושי רואים את האור בקצה המנהרה. רוצים להאריך את הסגר בשבועיים. כחול לבן מתנגדת, זאת אומרת שזה יהיה עם החרדים, הכל פה בוקה ומבולקה, סוגרים את נתב"ג, אחרי שלא סגרו עד עכשיו, הכישלון, המחדל, ההצלה, צליחת התעלה, יום כיפור, תשעה באב, מה שאתם רוצים. רבותיי, איפה אתם נמצאים? אפרת, בבקשה. האמת שהטבת לתאר את זה, אין לי מה להוסיף אחרי ההקדמה הזו, אבל רגע, קצת רצינות, כי באמת אנחנו ככה באיזושהי תקופה לא כל כך פשוטה. אני חושבת שלומר איזושהי מילה על האחריות שלנו, אנחנו נמצאים פה בחתיכת מרוץ, מרוץ בין ההשפעה של החיסונים לבין נתוני התחלואה, קצת על האחריות שלנו. יש לי הרבה ביקורת על מקבלי ההחלטות, וינון פרט חלק ממנה, לא רק חלק קטן ממנה, לא חשבתם אחרת, אבל גם האחריות שלנו, באמת לעשות את המקסימום עד הרגע האחרון לשמור על ההנחיות, בידינו הדבר לגמרי. אני קראתי בשבת את התחקיר הכי מקיף, התחקיר השמאלני הכי מקיף שהיה עד היום, זה היה בליברל, שהם ממש השקיעו כאילו, התחקיר על כל כשלי הממשלה, ואז אתה רואה שהם פשוט ציפו כנראה, שיהיה פה איזה ניהול אופטימלי, מקסימלי, מושלם, בלי שום כשל, נכון? היה כשלים, נכון? לא היה ברור בהתחלה אם מערכת החינוך צריכה להישאר פתוחה, או שצריכה להישאר סגורה, כשסגרו אותה אמרו שיש כשל בתחלואה, כשפתחו אותה אמרו שיש כשל בכלכלה. כל העניין של המענקים, של החלט, היה פה הרבה הרבה כשלים, אבל בעיניי באמת הכשלים האלה היו מאוד מאוד נקודתיים. אין מערכה בלי כשלים. בסופו של דבר, אני אומר, אם זה כל מה שהשמאלנים האלה הצליחו למצוא, עכשיו ראיתי שגדעון סער בכלל אומר שהוא יקים ועדת חקירה ממלכתית על כשלי הקורונה. שמאשימים את שאשא ביטון. כן, בדיוק. שפתחה את החדרי כושר. עזוב, זה מוגזם. בסוף היה פה ניהול מצלח מאוד מאוד, עם כשלים נקודתיים כמו שיש תמיד. טוב, ג'וש. לא יודע, הכל מושלם סך הכל. אני חושב שהמצב מדהים. התעסוקה בשמיים, התחלואה ברצפה, יש אכיפה בכל מקום בארץ, ואני חושב שנתניהו עושה עבודה מדהימה. סך הכל אנחנו בתקופה רגילה כזאת, לא מגפה היסטורית, פעם ב-200 שנה כזה דבר. אני רוצה להגע... ככה זה משהו... אני רוצה להגע... שזה לא בסדר שלא מטפלים בזה. במהות רגע, לא בהאשמות, במהות, במה שקורה עכשיו. אני לא מצליח להבין למה בעיר שלי, מודיעין, או פה בתל אביב, צריכים עכשיו להיכנס לעוד סגר של שבועיים,
במקום להטיל סגר בדיוק איפה שיש תחלואה, שזה היישובים החרדים, שם התחלואה משתוללת בכל מקום. ג'וש, כי כשהיה תחלואה במגזר הערבי, זה לא הפריע לכם, וזה היה בסדר, אתה משאיר לדבר בלשון עבר. זה גם עכשיו לא מפריע. למה במודיעין צריכים לסבול? כי בגלל שבמודיעין עילית פותחים בתי ספר בלי הכרה. אין לזה שום סיבה. במדינת ישראל אתה לא יכול להבדיל בין בני ברק לבין רמת גן. זה רחוב אחד שמפריד. אתה יכול. אם אתה רוצה, אתה יכול. תבוא פעם אחת ותראה איך זה נראה בשטח. אני גר בו באזור, אתה יכול. ולכן, כל הדיבורים האלה, הדיפרנציאליה, זה יפה, זה נחמד, ניסו לעשות את זה, זה לא עבד. יש רק שני דברים שעובדים בסיפור הזה, וזה סגר, מה שנקרא אקורדיון, פעם פותחים, נגמר, סוגרים, ככה זה עובד, והחיסונים. זה כל מה שעובד, כל הרמזורים וכל הדברים האלה כשלו. זה הדבר היחיד שעובד. עכשיו תקשיב, אנחנו, בוודאי שכן, אנחנו בעוד במדינות הכי שאתם הורגים אליהן בגרמניה ובברלין. לא ניסו סגר אמיתי על מודיעין. עכשיו יש סגר עד אפריל. הראשון היה סגר על בני ברק בלבד, הרמטי לגמרי. לא ניסו סגר אמיתי על ביתר עילית. טוב, אני חושב שהקורונה הזאת מצטה את עצמה. באופן כללי, לדעתי, הבנו את העניין, בואו נתכנס. לא, אבל אני חייב להגיד מילה. כן, בבקשה, לסיום. לפני שבוע שהיה פה את כל הדיון על החיסונים לפלסטינים, אם אתה זוכר, אמרו כולנו בסירה אחת, יש פועלים פלסטינים שמגיעים לתוך תחומי ישראל, אי אפשר לא לחסן אותם. כולנו ביחד, זה לא יעזור שאנחנו נתחסן והם לא יתחסנו. פתאום שזה חרדים, אז אומרים תסגרו אותם בגטאות שלהם ואנחנו נסתכל. חברים, בוא נודע על האמת, ברור לנו שהמודל הדיפרנציאלי זה הפתרון הנכון, פשוט אין יכולת ליישם אותו, בוא נאמר את הדברים כהווייתם, אבל אני חייבת עוד... אבל הקושי היה קושי משפטי, לא היה שום קושי מדיני. אמרו שאי אפשר לחוקק או אי אפשר להעביר תקנות שמחייבות ישראלי שחוזר ארץ בבדיקת חובה. אבל עכשיו אני מבין שהקושי הזה סוף סוף נפטר. מי אמרו? היועץ המשפטי לממשלה הוא זה שהעלה את הקושי? כן, גם הגורמים של היועץ המשפטי לממשלה וגם של משרד המשפטים התנגדו לזה. טוב, קרב האשמות, למה לא סגרו עד עכשיו את נתב"ג? צריך להודות ביושר, זה לא בסדר שלא סגרו עכשיו. גם מבחינת אם זה המשפטנים עשו שם בעיה, לדפוק על השולחן ולסגור. נו, עכשיו פתאום אנחנו לפני רגע שאלנו מי זה מנדלבליט שאומר לנו, לא? לא מבין את העניין הזה. יש שתי סוגיות בקשר לנתב"ג. הסוגיה הראשונה על דובאי. בעניין של דובאי, אני אגיד משהו שאולי הוא לא פופולרי, גם אם הגיע המון המון תחלואה מדובאי, וזה העלה פה את רמת התחלואה, וגם אם קיבלנו סגר שלישי או רביעי, לא משנה איך סופרים אותו, בגלל דובאי, אני חושב שהיה צריך לפתוח את דובאי, אנשים פה רצו לחגוג את השלום, השלום הזה היה דבר אירוע היסטורי וחשוב, וגם בגלל זה... ואנחנו קודם כל אנשי שלום. ואנחנו קודם כל אנשי שלום, ורצינו לחגוג את זה, וזה גם כנושא טוב לביבי. בקיצור, בעניין הזה אני אומר, מחדל דובאי שניפחו אותו, לדעתי באמת יצא קצת מפרופורציה. בקשר לזה שנתב"ג נשאר פתוח, זה עניין משפטי. סליחה על הבוטות. כן, דבר, ג'וש. לא, אמר עכשיו ברל לחברי וידידי שלא אכפת לו שתהיה יבוא של תחלואה מדובאי, העיקר שנחגוג את השלום. דיברתי על שבועיים ראשונים, מיד אחרי שנחתמו הסכמים. חגיגות השלום מדובאי אפשר לחכות עוד חודש, חודשיים, ולהפסיק את הטיסות המטופשות הללו לדובאי שהביאו לפה תחלואה מטורפת. לא, הפסיקו אותם כבר. כל הסיפור היה בדצמבר למשך איזה שבועיים, נסו 50 אלף ישראלים, מתוכם אגב אחוזים מאוד גבוהים של ערבים ישראלים. אולי חודשיים, שלושה. טוב, שלזינגר, מה אתה אומר? לא, היה צריך, תראו, הסיפור של נתב"ג זה באמת, עוד פעם, כשאתה מנהל מגפה היסטורית, יש תקלות, אין מה לעשות. אפשר עוד פעם לדבר על זה שאנחנו בתוך פחות משנה כבר כנראה נהיה בחוץ. מי השם? אפשר לחשוב על, אפשר לדבר על הדברים הבאמת טובים וכל החיסונים. יש במגפה קרות, במגפה כזאת יש תקלה, והתקלה הפעם היא בהחלט קוראים לה נתב"ג. בין אם זה המשפטים, דרך אגב, כן צריך להיכנס שם על הפרטים, כי יש כמה סוגיות שהסכימו להם ולא הסכימו להם, אבל בוא נגיד את זה ככה, שבמקרה הזה, ינון מגל צודק, כשראש הממשלה רוצה משהו, הוא דופק על השולחן, הוא הולך עם זה עד הסוף, ובדרך כלל הוא גם מנצח. אני קצת מרגיש שהיה פה הרבה יותר מדי לחץ, או איזשהו, אני מקווה שזה לא איזשהו... תקלה, נו חברים, תקלה, שאתה מנהל דבר כזה, שאתה מנהל אירוע היסטורי, קורות תקלות. קורות תקלות, אני רוצה שנראה קטע מתוך הוועדות, ברשותכם. ישראל היום לא דורשת כניסה לישראל עם בדיקה מראש. למה? למה לא דורשים? כי כרגע מסיבות חוקיות ואפידמיולוגיות הוחלט שלא. אנחנו בדיונים האם לשנות לגבי חלק מהמדינות העניין הזה. אחד הדברים שאנחנו רוצים להציע החל מהשבוע הקרוב, בדיקה וולונטרית. אין לי אפשרות חוקית לחייב בדיקה בישראל. בישראל אנחנו לא יודעים לחייב אזרח בבדיקה. דוקטור אשר שלמון אומר בעיות חוקיות.
היו פה, העלו היום גם כל מיני, במהלך החודשים. ספקולציות בהקשר הזה, בהחלט. העלו אותם לתכתובות. אז אני לגמרי שם לוקחת את זה לכיוון הזה. בהחלט צריך לדעת לדפוק על השולחן, ולא צריך לעשות חיים קלים לשלטון המשפטנים, אבל אני שמעתי היום את רז נזרי, וכשאני שומעת אקרובטיקה משפטית, אני מצליחה לזהות אותה. פעם אחת, אומר, חודשים דיברו איתנו על בדיקות בנתב"ג. רק עכשיו על בדיקות, כל מיני התפלפלויות כאלה. חברים, יועץ משפטי שהמטרה שלו לסייע, לקדם מדיניות, צריך להביא את כל החלופות על השולחן, לתת את ההתייחסות המשפטית לכל החלופות. אבל צריך גם אבל להגיד ביושר שלא אתם... הוכח שהבדיקות בנתב"ג יהיו אפקטיביות. זה לא רק, אמרו, בן אדם ייבדק בנתב"ג, יכול להיות שהוא עדיין לא נגוע, ויומיים אחרי זה פתאום מתפרצת אצלו המחלה. ג'וש, ינון, אני רוצה להזכיר משהו. כשהיה את כל הסאגה סביב ההפגנות, אתה זוכר כמה דיונים התנהלו סביב זה? כמה נתניהו דפק על השולחן, ואמסלם זעק, ואוחנה, וארדן, והיועמ"ש אמר שאי אפשר לעשות הפגנות. כשזה היה חשוב לנתניהו... נו, ואתם הגנתם על זה. כשזה היה חשוב... אגב, אתם הגנתם על זה, אז עכשיו אתה... כשזה היה חשוב לנתניהו, כשזה היה חשוב לנתניהו, הוא ידע להעלות את הנושא הזה. כנראה שנתב"ג לא היה מספיק חשוב, לא לסגור את השערים. עכשיו אני מראה להם עוד דבר. חץ אחר. זה המזרק שאני קיבלתי בו את החיסון הראשון. וואי, מה הם עשו לו, הפתולוגיה של סינת ביבי, עכשיו שהוא מסגר את המזרק שלו, מי שישמע, מה הוא עשה, פחלצת, אני יודע מה, איזה חולה קורונה, לא, מסגר את המזרק, מה קרה, אסור כבר למסגר מזרקים? עכשיו אני רוצה להגיד לך עוד משהו, ג'וש, בסיום דבריך, אתה אומר שהוא דפק על השולחן בנושא ההפגנות, אדוני, הוא לא הצליח בנושא ההפגנות, ההפגנות נמשכו. נכון, הוא לא הצליח. הוא לא הצליח, אבל זה רק מראה לך, כשהנושא חשוב לו, יודע לדפוק על השולחן. כשדובר על נתב"ג, כנראה לא היה מספיק חשוב לו, אולי מסיבות פוליטיות. לא, זה גם מראה עוד קצת, שלא מספיק לדפוק על השולחן. צריך גם את ההתגייסות של כל המערכת. שזה חשוב לו, הוא ידע מה לעשות. עכשיו ברח לו. לא, זה לא רק זה. עכשיו הם יודעים להגיד על נתב"ג שהגנתם על ההפגנות. כמו שאתה אומר שבהפגנות היה צריך לטפל, איפה זה היה כשהגנות היו, למה לא יצאתם על זה? אני לא אומר שהיה צריך לטפל בהפגנות, היה צריך להתיר את ההפגנות. אז עכשיו הבעיה עם נתב"ג. אבל נותן את ההפגנות כדוגמה לכך שכשמשהו חשוב לנתניהו הוא מטפל בו. טוב, סיפור המזרק. כמו שהוא טיפל בעניין החיסונים. רבותיי, אני מציע שנפסיק את הוויכוחים על נושא הקורונה, פשוט נחליט שהם אומרים שביבי אשם, ואנחנו אומרים שהוא לא אשם, וכל נושא נכניס לתוך הרובריקה. אתה יודע אבל מה אני מציע, ינון? אולי אני פשוט מציע שתחליטו מעכשיו שמנדלבליט פשוט אשם בהכל. כל ההצלחות שביבי פשוט אשם בהכל. כל הכישלונות זה מנדלבליט, זה הכי פשוט. כל הכישלונות זה נתניהו, כל ההצלחות זה ברל כצנלסון. כי המחנה שלך באמת מפגין יכולת לבחון כל נושא לגופו, ולראות מי אשם ומי לא אשם, לאשים אחרים, לתת קרדיט לאנשים אחרים. אתה אגב יודע מה במקרה קורה עכשיו? במקרה אותו מנדלבליט גם חתום על כתב האישום נגד ראש הממשלה. יכול להיות שזה מקרה שהכל מפילים עכשיו עליו. יכול להיות, אולי... תחשבו על זה. טוב, אנחנו נדבר גם על הנושא של המשפט של ראש הממשלה תכף, אז יהיה לך מה להגיד בעניין, כי יש שם התפתחות מעניינת מהבחינה המשפטית. מה עם המזרק? אתה רוצה להגיד משהו על המזרק? כן. תראו, אי אפשר לבוא ולהגיד לנתניהו, הוא לא מתחבר לדור הצעיר, הוא לא מדבר איתם וזה וזה, ואז הוא פותח טיק טוק, ואין מה לעשות, בטיק טוק דרך אגב אתה לא נותן הרצאה על תפיסות הביטחוניות של מדינת ישראל, אתה עושה דברים שהם קלים, נחמדים, כלילים, פשוטים. סוגיית המזרק היא בדיוק מתאימה לטיק טוק, היא בפרופורציות הראויות, אלא מה? שהתקשורת הישראלית מאוד מחבבת בנימין נתניהו, ולוקחת כל פיל ועושה ממנו... ולוקחת כל מזרק ועושה ממנו פיל. ככה זה נראה. אתה רוצה להגיד? לא, אני אספר משהו שביבי גם כן עלה בבלוג שלו, שהוא אכל פלאפל באיזה מקום. שבוע אחרי במקרה נקלטתי ל-443, עצרתי שם. אז הוא אומר לי, עצרו פה אנשים, אמרו לי, עד היום קנינו אצלך, לא נקנה אצלך כי ביבי אכל פה פלאפל. אז מעכשיו אני לא מתחסן בגלל שביבי התחסן. טוב, יאללה, יוצאים לפרסומות, נחזור אחרי זה עם כל שאר העניינים. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה שלומכם, מה העניינים? בואו נמשיך. כתב האישום המתוקן חושף דבר מדהים. ראש הממשלה מואשם באירועים שהוא לא נחקר עליהם. למעלה מ-90% מהאירועים שמפורטים בכתב האישום המתוקן הם אירועים שאף אחד לא טרח לשאול את ראש הממשלה אפילו שאלה אחת לגביהם. כלום, שום דבר. איך מאשימים בלי שחוקרים? מוזר. ג'וש, אתה למדת משפטים, לא?
אני למדתי משפטים, אתה עד תביעה במשפט נגד ראש הממשלה. אתה שואל אותי מה קורה עכשיו במשפט? ספר אתה על הלחצים שהיו עליך. לא, אני רוצה להבין מה זה, כדי לשנות כתבות לטובת נתניהו, מה אתה בא אליי בטענות? מאשימים פה בן אדם, כן, על דברים שלו, הוא לא נחקר עליהם. מה זה החוכא ואטלולא הזאת? מה זה הפרסה הזאת? אני מציע דבר פשוט, ינון. להפסיק לדחות את הדיונים ופשוט להתחיל את המשפט. ובסוף אנחנו נבחח מי זכאי. לא, יש פה הליכים מסודרים, אדוני, יש פה הליכים מסודרים. בבקשה, להתחיל את המשפט, ינון. ינון מגל, אני אומר, צריך ללכת עם ג'וש וחבורתו, תעזבו את המשפט, שימו אותו ישר בכלא, אבל אם לא, ממש לא, אגב, אני לא הייתי רוצה לראות את נתניהו בכלא. אם המזרק. אני אומר לך את זה באופן חד משמעי. יש לך את זה ביותר קלישה? אני אומר לך באופן הכי ברור, אני לא רוצה שנתניהו ייכנס לכלא, לא רוצה. אפילו אם הוא ירושע, אני לא הייתי רוצה לראות את ראש הממשלה נכנס לכלא. אני לא משפטן כמו ג'וש, אבל אני חושב שיש פה בעיה ציבורית. בסופו של דבר, כשיש יותר מדי שאלות, ורואים יותר מדי תרגילי חקירה. וכל יומיים יש שאלה חדשה. בדיוק. ויותר מדי דברים, אנחנו מגיעים למצב שחצי מהציבור בישראל כבר עכשיו מצביע בקלפי, ואומר, אנחנו לא מאמינים למערכת המשפט, ואנחנו חושבים שנתניהו צח ונקי כשלג, וזה רק הולך ומתרווח, אנחנו גם כן רואים את המתרחב, אנחנו רואים גם כן את הסקרים. זה יגיע למצב שנתניהו יקים פה ממשלה, ותהיה לגיטימציה לא רק לחוק צרפתי, אלא לחוק אבא-אבא של הצרפתי, ומערכת המשפט פשוט מכניסה לעצמה גול עצמי. אם תרשו לי, זה לא רק הסיפור הזה. בואו, זה חקירה של ראש ממשלה בישראל, באמת. ועושים את זה, לוקחים את הזמן. איך אתם משאירים, באמת, אנשי המקצוע, איך אתם משאירים פרצות כל כך פשוטים לעורכי דין של ראש הממשלה? ואתם גם יודעים מי יעמוד מולכם. לא יעמוד מולכם איזה עורך דין סוג חטא. יעמוד מולכם קריש. אז איך אתם משאירים דברים כל כך פשוטים, כל כך ברורים? איך אתם משאירים את הפרצות האלה? מה זה? זה חיפזון להגיע למסקנות? אתה כל כך צודק, שלזינגר. זה לאיתות יתר קוראים לזה. תודה רבה, אפשר את זה בשלושה עותקים? תקבל, בדרך אליך ישר לתל אביב. לאיתות יתר קוראים לזה, אין ספק, מדובר פה בכתבי אישום שהולדתם בחטא, באמצעי תרגילי חקירה פסולים לחלוטין, ללא אישור של יועץ משפטי, שחייהם בחטא. רק אתמול בית המשפט העליון נתן החלטה בעצם להעביר לי פרקליטי ביבי את התמלול של מנכ״ל וואלה, מה שזה היה שם. והאישור שניתן בעל פה. אני רק מאוד מקווה האישור שניתן בעל פה. חבר'ה, מה נסגר איתכם? זה חקירה של ראש ממשלה? זה תעבדו ביותר מקצועיות, כאילו, זה נראה לי כזה חפלאפ. זה מתחיל להתקסר את המשפט של דרוקר במקור. להעצים כל תקלה בווליומים הרבה יותר גבוהים ממה שהם. אוקיי? זאת האמת. אנשי נתניהו עושים את זה באופן מעולה, גם הפרקליטים שלו עושים את זה באופן מעולה. מה, אבל מנדלבליט זה לא קשור, מנדלבליט זה מה שהוא לא נתן, שהוא נתן שהוא בעל פה. שאם יש באמת הרבה תקלות, שבית המשפט יבחן אותם, שהמשפט יתחיל, זה הכל. כן, ג'וש, אבל אנחנו מגיעים. יושב ראש הקואליציה חבר הכנסת מיקי זוהר תקף היום את השר לשעבר זאב אלקין שעזב את הליכוד וחבר למפלגתו של גדעון סער. בציוץ שפרסם בטוויטר האשים זוהר את אלקין בגזענות. זאב אלקין מתנשא וגזען. טוב שעזב את הליכוד, כתב. לאחרונה אלקין מרבה להתראיין ומקפיד לומר בכל הזדמנות שמבחינתו הליכוד של היום הפך לליכוד של מיקי זוהר. כנראה שהוא עזב את הליכוד כי היא כבר לא תנועת הלבנים שהוא העדיף. אלקין לא נשאר חייב וכתב, מיקי, נתת דוגמה למה שדיברתי. אפשר לנהל ויכוח מכובד ולא בהשמצות גסות. טוב, מה זה? הפאנל היום כולם אשכנזים, אבל איפה דינה דיין, איפה קפח, איפה כל החבר'ה, אני לא מבין. טוב, ברל, תתחיל. אני מסרב... אתה נער גבעות, אז זה בסדר. כן, בדיוק. אתה מקופח בכל מקרה את זה. בדיוק, אנחנו בברית המקופחים. כן. אני קראתי עם גדעון סער את הרעיון שלו בידיעות אחרונות השבת. הוא אומר שמה, נשארתי בעמדות שלי, ארץ ישראל, השלמה, אני בעד החלת ריבונות. אני מסרב ללהק את גדעון סער עם כל האירוע המורכב הזה שאנחנו נמצאים בו, מסרב ללהק אותו לשמאל, גם אותו וגם את אלקין. אמרו שהוא מצטרף בגוש השמאל. ואני חושב שזה שהחרים את נתניהו זה בעייתי. לא. אני שומע קולות, אתה יודע, הביביסטים, בהתחלה, כמו שהם שנו את בנט, הם שונים עכשיו את סער. אני אומר, יש פה אירוע מורכב מאוד. מצד אחד, נתניהו הוא מנהיג מחנה הימין, ויש את גוש הימין, זה הגוש שתומך בנתניהו, חד משמעי. והגוש השני הוא גוש השמאל? כן, מי שהולך לעשות שיתוף פעולה עם חולדאי ועם יאיר לפיד, הוא הולך לגוש השמאל, הוא בוחר להיות בגוש השמאל. אבל לא ללהק את גדעון סער לאיש שמאל. אף אחד לא אמר שהוא איש שמאל. ואני זוכר לו, אמרתי את זה פה כבר באולפן, את זה שהוא הצביע נגד ההתנתקות, נכון שהוא נשאר יושב ראש הקואליציה, וזה אירוע מורכב. כן, יהודה. תראו, יש פה משהו שדוקטור אבישי בן חיים אמר היום לדעתי אצל
בתחנת רדיו, לא זוכר איזה במחילה, אבל הוא כן התחבר לאיזושהי אמירה, שמה שגדעון סער עשה זה לקח את המפלגה, לקח את הימין, והוא ימין, הוא בהחלט ימין, ולקח את הימין, אבל כאילו את הימין הלבן, לא במושג של עכשיו תבדוק ממזרחי שאשא ביטון וכאלה, אלא הוא בנה מעין מפלגת ליכוד 2 לבנה יותר, זאת אומרת, השאיר את כל זוהר, מרק, רגב, אמסלם, ביטן, השאיר אותם כאילו בליכוד, ובנה איזשהו משהו עם ארומה שהיא כאילו יותר לבנה, ובמקום הזה, אתה יודע מה? קשה לפסול. חרת עברת. חרת עברת. אהבתי את הנימוק. אבל אי אפשר כל פעם, אי אפשר כל פעם שמשהו לא מצליחן בעיני מישהו, ישר לשלוב את קלף הגזענות שאין לזה שום בסיס. שום בסיס. מה זאת אומרת? מה אמר הרי אלקין? שהוא רצה לעזוב את הליכוד של מיקי זוהר ושל אוסנת מרק. כל המזרחים נשארו בליכוד. כל האשכנזים אצל גדעון. זה בדיוק מסוג המקרים. בדיוק מסוג... יש לך את זה ביותר מתאמן בחיית ג'וש. נו, באמת. בדיוק מסוג המקרים. במקרה הוא לא אמר אדלשטיין וארדן. בדיוק מסוג... מפתיע, איזה פלא. בדיוק מסוג המקרים. שאומרים שמי ששולף את קלף הגזענות הוא בעצמו הגזען. מר אלקין יכול להגיד אני רוצה לעזוב את הליכוד של יולי אדלשטיין ויואב גלנט. במקום זה הוא אמר מיקי זוהר ואוסנת מרק. אז הוא כן גזען. אז אתה חושב שהוא כן גזען? אני חושב שהייתה פה ארומה של גזענות בוודאי. אני חושב שלא, וזה קשקוש מקושקש. ואני חושב שאתה מצחיק אותה תמים, שאתה כאילו מתעלם מזה. נוח לכם לברוח למקומות האלה, כשאין טיעון ענייני אומרים גזענות. אני אגיד לכם מה אני חושבת בהקשר הזה. אני חושבת שהפוליטיקה, עם כל הכבוד, לא מקדשת את כל האמצעים, ואני ממש, גם אם זה משרת אינטרסים, ואין ספק שזה משרת פה אינטרסים, לא סתם נבחרו המילים ולא סתם נבחרו הדמויות, אני לא רוצה שירדו כל כך נמוך, גם כשזה באינטרס הפוליטי. סליחה, תגידי לי, שנייה. כשיש תמונה שירו כולם גברים, מותר לדבר על זה שאין שם נשים, או שזה לרדת נמוך? זה בכלל לא לרדת נמוך. אז למה לדבר על מזרחים ואשכנזים זה לרדת נמוך? כן, אבל זה לא בא מהמקום התמים, זה בא מהמקום הכי נמוך בעיניי ורדות, זה לא שיח שהייתי רוצה. לא הבנתי מה זה נמוך ומה זה גבוה. כל מיני תוויות ותוויות שאני אומרת שאין נשים, אין פה תיוג, יש פה תיוגים, זוהר מה? הוא מייצג את מה? למה לדבר שאין נשים. אלקין, מה, הוא גזען? אנחנו מדברים על עולה חדש. איך אפשר לדבר? יש פה כל מיני תיוגים שבאים לשרת אינטרס פוליטי. אני הייתי מעדיפה את השיח שלי בלי התיוגים האלה, חד משמעי. אבל הם תיוגים של נשים וגברים, כן? בהחלט, כי זה תיוג ענייני. זה ענייני. כי זה לא אותו דבר. בדיוק, זה לא אותו דבר. אוקיי, בסדר. טיעון שכנעת אותי. יפה. אז בואו נמשיך הלאה. קבוצה של 8 חברים בהנהלת מפלגת העבודה פנו פומבית לראש הממשלה לשעבר אהוד ברק בבקשה כי יתמודד מול מרב מיכאלי בבחירות שיערכו לראשות המפלגה בעוד כשבועיים. ברק הצהיר באחרונה כי הוא לא מתכוון לחזור לזירה הפוליטית, אך לפי החתומים לא נראית דמות אחרת עם מעמד כדי להצליח להחליף את השלטון. טוב, וברק מפרסם הערב פוסט בפייסבוק, הוא אומר בבירור שערכתי עם כמעט כל הנוגעים בדבר, מצאתי הרבה רצון וכוונות טובות, אך עדיין לא את ההבשלה הדרושה להכרעות על כינון גוש כזה שהוא מדבר עליו. לא עלה בידי להביא לכך שנדע כבר כעת כי יש בידינו להוביל לאיחוד במערך מפלגות משולש ובו יש עתיד, הישראלים, העבודה וחלק מהמפלגות החדשות שקמו בגוש לאחרונה. בקיצור, מר ברק לא חוזר. לא חוזר. כן, בבקשה, יהודה שלזינגר. זה מדהים אותי כמה זיכרון קצר מאוד יש לאנשים מסוימים או לפלח מסוים בפוליטיקה הישראלית. הרי אהוד ברק הצטרף לפוליטיקה, וכמובן קדם לזה פסטיבל השנה הזאת שלפני, האם ברק שוקל להצטרף לפוליטיקה, האם ברק הצטרף, פונים לברק שהצטרף. דרך אגב, גם בסבב הקודם באופן מפתיע הוא לא רצה, פעילים לחצו עליו. בסופו של דבר הלחץ של הפעילים עלה, הצליח, והוא הצטרף לפוליטיקה. אתם זוכרים איך זה נגמר עם המחנה הדמוקרטי, עם מאיר גולן שבמרץ, עם המפלגה הזאת שהתפזרה. חבר'ה, אם זה לא עבד, למה אתם מנסים את זה שוב? זה לא עבד. אני עדיין בעמדה שהאיש היחידי שראש הממשלה ומשפחתו חוששים ממנו זה אהוד ברק, והעובדה היא פשוטה, ברק לא בפוליטיקה כמעט 20 שנה, ועדיין מנפנפים באהוד ברק כמי שחותר תחתיו, כמי שמושך בחוטים. בסוף משום מה, כנראה זה קשור לעבר שלהם בסיירת מטכ"ל,
נתניהו חושש מאוד מאוד ברק. לא, כי הוא מושך בחוטין. חבל שהוא לא... מחאת הרופאים הגדולה? חבל שהוא לא מתמודד. הסתבר שמישהו מימן אותה. אל תזרוק פה סיסמאות. יש לך עובדות להביא? בוודאי. יש לך עובדות? איפה זה פורסם? בישראל היום נעשה תחקיר. איפה? תראה לי, תביא לי את זה. אני אומר לך. תביא לי. בישראל היום פורסם תחקיר שהמחאה נאמן פרסם. שהמחאה גם קשורה לברק? שהוא גם באמת המחאה? ומה עם ג'פרי אפשטיין וכל העליהום שעשו עליו? אני אראה לך את ה-SMS'ים בקבוצת וואטסאפ שדיברנו עליה גם פה, שפורסמה גם בעיתון ישראל היום, והיה באמת, משהו שאני פרסמתי, שמי שעומד מאחורי מחאת הרופאים היה אהוד ברק, הוא מימן את זה, נו מה, אני אראה לך את הוואטסאפים, בסדר, הגיע הרגע היפה הזה, שהשמאל אומר, אין לנו מועמד לראשות הממשלה מול נתניהו, זהו, זה הסיפור. ואידיאולוגיה? עזוב, גם אידיאולוגיה. זה מעניין אידיאולוגיה. כן, אפרת. אבל למה ממשיכים עם זה? כי השנאה בעצם מקלקלת השושורה. בעצם אנחנו רואים פעם אחר פעם, אנחנו רואים את זליכה, ואנחנו רואים את אופר שלך, ואת בוגי, שעושים צעדים נטולי כל היגיון, כל רציונל, חסרי מודעות עצמית, הכל בגלל השנאה האישית היוקדת. אני שמחה שברק חזר בו, אולי איזה ניצוץ של רגע של קצת מודעות עצמית. אני אבל מעריך את הקטע העיתולי של ג'וש, הוא אמר שביבי מפחד מברק, אני מעריך הומור. זה יפה, ג'וש. אתה איתנו שם? כל הזמן. אז תודה על הזמן. לא, הוא מראה לי. אני מראה לו. שחור על גבי לבן, אהוד ברק, אנחנו היוזמים שאינם רופאים, מאמינים שחייב להישמע כל כך. אנחנו היזמים שאינם רופאים, בבקשה, מה זה אומר? מי עומד מאחורי מחאת הרופאים? זה אומר שהוא עומד מאחורי מחאת הרופאים? נו, באמת. יכול להיות שיש באמת רופאים טוב. שמפריע להם? יכול להיות אולי? טוב. כל דבר, אהוד ברק מושך, יאללה, צאו מהקונספירציות. ג'וש, החמאתי לך על הבדיחה, אל תתלהב יותר מדי, זה לא יקרה הרבה, בואו נמשיך. מצייץ. יאיר לפיד צייץ, היא בשמש הזאת, הנקודה, כאילו, לא הבנתי את הקטע של הנקודה, אבל שיהיה ראש ממשלת ישראל ביקש היום רשות מהנכד של הרב קניבסקי להמשיך בסגר, ינקי קניבסקי יחזור אליו עם תשובה, זה לא שפוי. עכשיו תראו, אני, א', השמש החמאתי לו, זה דבר נחמד, באמת הופך עולמות, משנה פה סדרי עולם, מעכשיו יש לנו את הנקודה הכתובה הזאת, מדהים. אבל שמתם לב, ג'וש, תקן אותי אם אני טועה, יש קטע עכשיו ללפיד להגיד על כל דבר, זה לא שפוי, צריך שפיות, אנחנו השפויים, הם לא השפויים וכל הדבר הזה, זה נכון או שזה נדמה לי? כאילו, חזרנו לשנות ה-90, כאילו, לעגבניות על פרס וכל הדבר הזה, ה-80, או לא, ש... לא, אני יודע שכל דבר אצלך נוטה לזיזול אוטומטי, דווקא אני חושב ש... הנקודה הכתומה, ויסכים איתי פה חברי שלזינגר, זה דווקא יציאה מאוד מאוד נחמדה, זה ממתג אותו. אנחנו בקמפיין בחירות, וצריך לקחת בערבון מוגבל כל דבר שנאמר, הן על ידי לפיד והן על ידי נתניהו, והן על ידי כל אחד מהמועמדים האחרים. דבר איתי על השפוי. ולגופו של דבר, צודק, מר לפיד, בסופו של דבר מי שמנהל פה את המדינה, זה הרב קניבסקי. ברצותו יפתחו מוסדות החינוך, ברצותו תהיה אכיפה, וברצותו לא. בדיוק כמו שרבין הגיע לרב עובדיה לפני שהוא יצא למבצע אנטבה, בדיוק כמו שאהוד ברק פרס מפות בפני הרב עובדיה יוסף, קטע כזה שבמדינת ישראל יש לרבנים איזשהו כוח והנהגה והשפעה על ציבור שלם. עכשיו אפשר לעשות, תשמעו, בעניין הזה צריך לתת איזו מילה טובה לביבי, למה? כי הוא יכל להגיד מה, אם יש מקום למילים טובות על ביבי זה פה רק עכשיו. אני לא מוכן שאתה תגיד פה משהו טוב על ביבי. אבל מה הוא יכל לעשות? הוא יכול לעשות, חבר'ה, זה לא מעניין, תיזהרי, משפיל אותו. מה, אני הולך להתחנן עם הרבנים, הוא יודע בדיוק מה, אחר כך ג'וש וחבריו יכתבו. אבל יש פה סיטואציה יותר מורכבת, שבה לא עושים את החישובים של מה יגידו עליי בתקשורת, אלא הולכים לרב כמה שזה משפיל וכמה שזה זה, ומנסים לפתור את הבעיה מהבחינה הזאת. יש לי שאלה אליך, אם הוא כל כך דואג לעצמו, לענייניו האישיים, וכל כך פופוליסט, ועושה מהלכים רק בשביל להביא קולות לקלפי, למה הוא תומך עכשיו בהארכת הסגר בשבועיים? למה הוא תומך עכשיו בהארכת הסגר בשבועיים? אני אגיד לך למה, כי הוא מפחד מהחרדים. הוא לא רוצה לעשות סגרים רק על היישובים החרדים, רק על היישובים שיש בהם תחלואה, רק על היישובים הערבים. איפה שיש תחלואה, שם צריך לעשות סגר. לא על היישובים שאין בהם תחלואה. למה בבית אל צריכים להיות עכשיו בסגר? אבל אין מקום בעולם שרמזור עבד. בגלל שבבית אל יש תחלואה גבוהה. חוץ מאוסטרליה, אתה לא מבין מה שאני אומר לך? חוץ מאוסטרליה, שהם גרים שם במרחק של קילומטרים אחד מהשני, רמזור לא עבד בשום מקום בעולם. למה סתם לדבר? אני אגיד לך משהו גם, הוא הלך לרב קניבסקי מאוחר מדי. אני חושב שאם הוא היה הולך לרב קניבסקי בתחילת המגפה, אני אמרתי, למה ראש הממשלה לא מרים טלפון לרב קניבסקי? היו רותמים את הציבור החרדי הרבה יותר טוב, הם הרבה יותר היו חלק. היום רוב הציבור החרדי ממושמע, רואים את זה גם כן באחוזים. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות, נחזור אחר כך.
חזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ואנחנו רוצים להמשיך ברשותכם. האם מראות כיבוש הקפיטול בוושינגטון יכולות לחזור על עצמם גם במשכן הכנסת בירושלים? סקר של תנועת דרכנו שאל האם לדעתך אירוע דוגמת כיבוש הקפיטול על ידי תומכיו של הנשיא טראמפ עלול להתרחש גם בישראל, במידה ויהיה הפסד של ראש הממשלה בבחירות. 38.2% מהנשאלים השיבו בחיוב, לעומת 44% שהשיבו בשלילה. 17% ענו לא ידוע. שאלה נוספת בסקר עסקה בסוגיית חסימות חשבונות הפייסבוק והטוויטר של הנשיא טראמפ. כמעט 62 ענו בחיוב לשאלה האם צריך לחסום חשבונות פייסבוק וטוויטר של מנהיגים ישראלים המשתמשים בפלטפורמות אלו לטובת הסתה, לעומת 23% שהשיבו בשלילה. 15% השיבו לא ידוע. די מדהים, 62% חושבים שצריך לסתום את הפה לפוליטיקאים שמסיתים ברשתות. דבר מעניין, יש הרבה הסתה ברשתות, אבל מה אתה אומר על זה? אני רוצה להתייחס לעניין הזה של הסקר על גבעת הקפיטול, והאם זה יקרה פה בישראל, כן? אחרי שהם אלה שפרצו לבלפור עם לפידים משולבים, והם עכשיו מאשימים את הימין. זה מזכיר לי שתי אנקדוטות. אחד, אני זוכר שבעברי כנער גבעות, לפני ההתנתקות, כל הזמן היו באים לראיין אותנו, ותמיד הייתה שאלה, האם תפתחו באש חיה בהתנתקות על חיילים שיבואו לפנות? היה כל הזמן את ההטמעה הזאת. חוץ מינון מגל כמובן בערוץ 10. לא, גם מינון מגל, שמעת אנשים אומרים האלה, אבל את האנשים אומרים את זה. מה? גם אנשים אמרו, אנחנו נשתמש באלימות, ויהיה בנגל. היה אמירה אריק יצחקי וכל מיני חבר'ה בקצה, אבל כל הזמן התמיעו את זה, כאילו המיינסטרים יצא במלחמת אחים. ואז גם כן כל הזמן אמרו שמגבירים את ההבטחה על שרון. אתה זוכר, היה כאילו כותרת בידיעות קבועה, שפעם בחודשיים מגבירים את ההבטחה על ראש הממשלה שרון. ויש לי חבר שעבד באותו זמן, שירת באותו זמן ביחידה להבטחה 90. הוא אמר לי, מאז רצח רבין, אי אפשר להכניס סיכה בהבטחה על ראש ממשלה בישראל. יש כזאת הבטחה מרודקת, שזה פשוט פיקציה להגיד מגבירים את ההבטחה. זה כל הסיפור פה. אני אגיד לכם, האמת אני לא מוטרדת פעם אחת כי זה לא יקרה. פעם שנייה, אנחנו ראינו הרבה מאוד אירועים בחיינו פה, שבאמת לא היו לטובת הימין בלשון המעטה, ולא ראינו אף אחד עולה על שום גבעה, ועל שום בריקדות, ועל שום גבעת קפיטול. בינתיים, מי שלא מקבל את כללי המשחק הדמוקרטי, אתם יודעים בדיוק מי זה, אז אני לא מבינה כל כך ממה החשש הגדול. מי שלא הבין, נגיד, זה השמאל. כן, תל אביב. אני רוצה להגיד לכם שבאמת, אין עניין וסוגיה ושאלה בפאנל יותר נחלולית ומתונפת מהדבר הזה. למה? כי זה אומר, מהחבר'ה דרך אגב, שיסדו רצועת שידור שלמה שעוסקת רק בהפגנות. אותם חבר'ה שניסו לפרוץ לבלפור ובאו לפידים, כן, הם רצו רק עד לשער, הם בסדר, הם לא רצו, הם רצו כערת צ'ונד בסוף, אבל הם רצו לכיוון בלפור. מאותם החבר'ה האלה, אלה אנשים שמאשימים את הימין שהוא יעשה ככה. באמת, זה נחלוליות בצורה קיצונית. כדי להכשיר את הסתימת פיות, שתי השאלות האלה פה, הם לא סתם מביאים את שתי השאלות האלה, אינון. זו שאלה אחת, האם הימין יתנהג באלימות? ושאלה שנייה, אם צריך לסתום את הפה לפוליטיקאים, אתה מבין, זה מכשיר את דעת הקהל. ג'וש? מה יש להגיד? מה אתה מטפה שאני אגיד? בסופו של דבר, אם היו פה אירועי אלימות פוליטית במדינה הזו, אתה חושב שצריך לסתום את הפה לפוליטיקאים? הגדולים מאוד. או, הנה. אני אזכיר לך שרק לא רחוק מפה נרצח okay. ראש ממשלה. באמת לא אמרתם יומיים לא יגאל עמיר. לא על ידי שרף ולא על ידי מלאך. על ידי כל הימין, מלאך, כל הימין רצח לא את יגאל רבין. לא כל ידי כל הימין, אבל האיש הזה בא רצח. מהימין, מה אפשר לא, לעשות? לא, עשב שוטה לא במה. מה אפשר לא, לעשות? עשב שוטה הוא לא דוגמה. ואתם יכולים לחזור עשר פעמים יכולים לחזור על זה שניסו לפרוט לבלפור, ועמדו לפרוט לבלפור, ורצו להציט את בלפור. לא, חיכו גלידג בסוף אנחנו רוצים לוודא כוועדת הלסינקי שאחד התפקידים העיקריים שלה הוא האתיקה, הוא לוודא שזכויותיהם ופרטיותם של אזרחי מדינת ישראל ואזרחיותיה נשמרים גם כאשר מתבצע מחקר קליני שהוא מחקר ראוי. אנחנו כן רוצים לדעת מבחינה מדעית מה קורה, מה התוצאות של החיסונים, מה הם תופעות הלוואי. כן, אנחנו מאוד מאוד רוצים לדעת ומעוניינים לתת כתף, אבל אנחנו רוצים לוודא שבמסגרת ההסכם שנחתם בין חברת פייזר למדינת ישראל ומשרד הבריאות, הזכויות האלה נשמרות. טוב, ועדת הלסינקי, ועדה שבודקת ניסויים פה על בני אדם וכיוצא בזה, עשתה היום הרבה בלגן את הכותרת של כלכליסט, שכביכול הוועדה מתנגדת להסכם עם פייזר, שעושים עלינו ניסוי פה במדינה. בא איתן, פרופסור איתן פרידמן, ואומר, זה לא נכון, אנחנו לא מתנגדים לחיסונים,
צריך להתחסן, החיסון הוא טוב ולכו להתחסן. אנחנו כן רוצים לבדוק איזה מידע מעבירים לפייזר, והאם יש פה איזשהם בעיות אתיות. כן, בבקשה. ואני מאוד שמחה על העברה שלו של דוקטור פרידמן, אבל מה שהדהים אותי זה התגובות בעקבות הכותרת הזו. לא להאמין, באמת לא להאמין. מגרש המשחקים של העולם, במי אתם פוגעים? בביבי? בפייזר? באנו, בכם, ביקרים שלנו. כן, אני ראיתי את דוקטור תהילה אלטשולר מהמכון הישראלי לדמוקרטיה. אנחנו המגרש המשחקים... אתם השתגעתם? עכשיו אני אומר דבר כזה, מה שלא הצליח עם קופות החולים וברל כצנלסון, הם עכשיו משתמשים בהלסינקי. כל הזמן, הכל, הכל, כדי לגמד, לצמצם, לעיין, עד כדי לעיין את ההישג הזה של החיים. זה יותר גרוע. זה יותר גרוע. זה חלילה שהמגפה תתפשט, וימותו אנשים, ורק שלא יצביעו לביבי. זה גובל בדיני נפשות, אתה צודק. מה יש לי להגיד? כי אני תומך בכל מילה שאומר. אין לי מושג בענייני רפואה, אני רק... ניקח את זה למקום שאתה מבין. אבל הימים... ביבי או השם או ביבי לא השם? אני רק יודע לומר שמאוד מאוד חשוב לשמור על החיסיון הרפואי, ואני מקווה מאוד שמשרד הברית עושה את זה מול חברת רפואות. אתם מתעסקים בשטויות, ג'וש. שמה שמעניין אותה זה הכסף שלנו, לא משהו אחר. ג'וש, לשמאל יש תמיד, תמיד את החולשה הזאת ללכת ולהתעסק בשטויות. כשכל העולם במגפה עולמית, במה הם מתעסקים? עכשיו יצוטטו לנו לפלאפון ויעיקנו לי את הפלאפונים. אבל את מכוון, זה לא חולשה. יש להם פשוט חולשה להתעסק בשטויות. אנחנו הראשונים בעולם, פי 100 מכל העולם בחיסונים. אתה רואה את הדיונים בערוץ 2, על מה, האם ימסרו את הפרטים? אני לא רוצה שימסרו את הפרטים, כל מיני מנופחות או מנופחים, סליחה שאני אומר, ויושבת שם הזאת ממשרד הבריאות, אומרת, כל מה שאנחנו מוסרים, זה באישורים, ויש על זה בקרה של... והכל מפורסם, פומבי גם. והכל מפורסם, זה כל מה שנותנים גם כן לציבור, אבל אני לא רוצה וזה, וימות העולם. לא להאמין. אבל אתה סתם מתפרץ לדלת פתוחה, בר עליה, אני לא מבין מה הבעיה. כולם בעד מתן חיסונים, רק רוצים לשמור על סודיות הרפואית של אנשים. אז ועדת הלסינקי אמרה שלא ביקשו ממני אישור, זה כל הסיפור. לא, אבל ג'וש, הדה-לגיטימציה הזו בסוף תגרום לאנשים לחשוב פעמיים להתחסן, נו, באמת. הם מתחילים להבין, רגע, אנחנו שפע ניסיונו, אתה לא מבין את האימפקט ההרסני שיש לזה? נו, באמת, אני בטוחה שאתה מבין. לא. אני לא יודע מה התקשורת... אתם מעצימים פה סיפור שלא היה. אני חושב שהתקשורת מתייחסת מאוד ברצינות לעניין הזה. עיין ערך אחד האייטמים החשובים של היום. מה קורה עם המזרק של ביבי דרך אגב? איך שלא דיברו עליו היום מספיק. מה קורה עם המזרק? יפה, לקחתי. תודה, שלזינגר. נקסט. טוב, חילול בתי כנסת בפתח תקווה היום, מה נאמר ומה נגיד? ברלה, מה אתה אומר? אני אומר שאנחנו, הבעיה הכי גדולה שהדברים האלה כבר עוברים לידינו ואנחנו כבר שומעים אותם כאילו עוד איזה משהו, וסליחה באמת על הבנליות שאני אגיד את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כל איזה גרפיטי מסכן שאני לא מסלזל בזה, אני נגד גרפיטי של תג מחיר ונגד... מי זה האנשים שעושים את זה? וכל הזה, לא הייתה, אבל עובדה, עלו לפה בחסות חוק הנכד וחוק הזה וכל מיני חוקים שפרצו פה את חוק השבות והביאו לפה כל מיני תופעות כאלה. אגב, רואים את זה גם כן במקומות כמו אריאל או כל מיני מקומות כאלה. והבעיה שאנחנו כבר, זה לא מזיז לנו. אתה מדבר בלשון נקייה, כן. הבטחתי לעצמי, אינון. אני הבטחתי לעצמי שאני באמת אשתדל כמה שפחות להתייחס לאביגדור ליברמן, באמת. אבל קשה להשתחרר מהעובדה שכל הדברים האלה קורים איכשהו תמיד במערכת בחירות, דרך אגב, פעם שעברה. כן, הוא קשור לזה? הוא יוצר אווירה, הוא יוצר אווירה. נכנסו לו בכלל וחיילו. לא, לא אחראי לזה, לא אחראי. הוא יוצר אווירה, אז אני אסביר לך. הוא יוצר אווירה ציבורית שמאפשרת אתרת... רסן כלפי בתי כנסת, הציבור הדתי. אתה מוציא פה דיבה על אדם בלי שום קשר לאירוע. זה כמו שאני אגיד עכשיו, שאם יהיה פה עכשיו איזה אירוע פשע פה בתל אביב, אני אגיד... מה אתם רוכבים 20 שנה על ביבי הזה שהוא יצר אווירה לרבי, לא? מה קשור עכשיו ליברמן? מה קשור עכשיו האירוע הפוליטיקאי לספר תורה? יצירת האווירה האנטי-דתית שיש בימים האלה והאנטי-חרדית בעניין הזה של החיסונים, עלולה ליצור פשוט, בדיוק אירועים כאלה. פשוט קשקוש. אז למה ליגל אמיר אתם אומרים שהוא הושפע מהרבנים? לא, היגל אמיר זה ביבי במרפסת יצר אווירה. פה ליברמן הוא לא יוצר אווירה, הוא מחלק טופי. תגיד לי, אתה באמת חושב שמי שעשה כן. את זה שמע
את הפרומטות, את הקמפיין של ליברמן, אני חושב שליברמן וכל הקמפיין האנטי-חרדי יצר אווירה אנטי-דתית שגורמת לדברים האלה. אני דווקא מתחברת לדברים של שלזינגר, לא בהקשר של איווט, אני דווקא חושבת שבהחלט אנחנו נמצאים פה בסוג של קו פרשת המים. קשה לי מאוד עם הפרת ההנחיות של החרדים, אבל צריך להיזהר באמירות ובהצסה ובאווירה שאנחנו יוצרים. אני לא יודעת אם יש קשר ישיר, אבל אין ספק שהאקוסיסטם שאנחנו מייצרים מסביב, לא, בסוף כן... לא, ליברמן עושה ממש הסתה אנטישמית. טוב, לא רק הוא, ולא רק הוא. נתנו לו מספיק זמן, בואו נמשיך, נראה מי צייץ. מי צייץ? קובי צייץ. זה קובי פינקלר, אוקיי, שלנו. דוח השב"כ, האיום המרכזי בשנים הקרובות הוא בניין הכוח של חמאס. אוקיי, רבותיי, כפי שאמרנו וחוזרים ואומרים, אוסלו, ההתנתקות, יצרו בסופו של דבר את הסכנה הכי גדולה היום ברמה של הפלסטינים, לא מדברים על איראן וכאלה, חיזבאללה, ברמה של הפלסטינים, זה בכלל לא ביהודה ושומרון, זה ברצועת עזה, הצבא שיצרנו. תגיד, ינון, יש לי שאלה אליך. כן, בבקשה, ג'וש בריינר, הארץ, שאלות בעברית, מתל אביב. כן, בתור ביביסט מושבע, או לפחות בשנה האחרונה, לא יודע מה קרה, אבל... משהו קרה לי בחודשים האחרונים. אתה שמעת שהלילה נורו שתי רקטות לכיוון אשדוד. רקטות שהיו יכולות לסכן מאות אלפי תושבים. שמעת על איזושהי תגובה מצד ראש הממשלה? או שעוד פעם הרעמים והברקים אשמים בזה שיורים פה טילים? לא, אני מחכה לתגובה משר הביטחון. מה היה קורה אם ראש הממשלה היה מישהו אחר שהוא לא נתניהו? היית פה פותח מהדורות, היית פה מדבר על זה שעה אייטמים. לא שמעת את זה אפילו ציוץ פה, אינו. א', שאלה מצוינת, יש לה כמה רבדים. אחד, אני מחכה לתשובה של שר הביטחון שהבטיח שהוא יעשה סדר ברצועת עזה, ושר החוץ שיחד איתו שניהם אמרו. באגנץ השם. כן, אולי זה יועמש השם. זה דבר אחד. דבר שני, שתי רקטות האלה בכלל שוגרו לים. דבר שלישי, אחרי שקלקלתם ויצרתם נזק מטורף עם אוסלו וההתנתקות, לתקן את זה עכשיו, אין ספק שצריך לתקן. לא הבנתי, מה אתה רוצה לפתוח עכשיו בצוק איתן? אוסלו. זה ההמלצה שלך? לא, אני רק יכול לדמיין מה היה קורה אם ראש הממשלה היה מישהו אחר. מה הייתם עושים פה איזה חגיגה? אז מה אתה רוצה? עכשיו ינון מטרץ מה אומר? אתה רוצה כניסה קרקעית? כניסה קרקעית? מה אתה מצפה שיקרה עכשיו? אני רק רוצה להראות את הצביעות פה של ינון ושל הרבה מאוד אנשים. שכשזה ביבי הם מפארים את ההצלחות, אבל כשלא נוח להם לא מדברים על זה בכלל. בניגוד אליכם, שאתם תמיד ענייניים. תודה ג'וש, אנחנו יוצאים לפרסומות. פטריוטים, מ-9 עד 10, בואו נמשיך, כי תכף 10. בתרגיל אוגדה הראשון שלי כקצין מבצעים באוגדת יהודה ושומרון, מפקד האוגדה, בהנחיות שלו בסיכום, השתמש במילה להרוג, צריך להרוג את המחבלים. ומיד עמד רב סרן אחד, יועץ משפטי, ואמר, עצור, כן, הוא עצר את פקד האוגדה בסיכום, זה מה שבדרך כלל אף אחד לא מעז לעשות. עצור. פקד האוגדה מסתכל, אמר, אסור לך להשתמש במילה להרוג. מותר לך להשתמש רק במילה לנטרל, זה לא חוקי להשתמש במילה להרוג. שמעתם את זה? זה לא יאמן. היועץ המשפטי אמר שאסור בתדריך לחיילים להגיד את המילה להרוג, צריך רק למה להגיד את המילה לנטרל. מה קורה לנו? מישהו מוכן להסביר לי מה קורה פה? אני אסביר לך דוגמה קלאסית לאיך מילים יכולות להרוג בסופו של דבר. ממש. מעולה. דיברנו קודם על אווירה וכו', נכון? המשפטיזציה של תורת הלחימה הרסנית, פוגעת בהרתעה שלנו, מסוכנת מאוד. אני רוצה צבא מוסרי, בהחלט רוצה, אבל אני לא רוצה צבא רפה וחלש ושיכול בסוף להביא להרג. אתה מזכיר לי את הבדיחה שהיינו אומרים פעם, איך צפוני זורק רימון, אין לך אויב צר ואכזר. אז אתה יודע, ככה זה נראה, אבל יש פה גם כן בעיה של טרמינולוגיה, לא רק בהקשר הזה. אני יודע, פייגלין כתב על זה פעם, והוא הביא הרבה דוגמאות, שקצינים מתדריכים למשל חיילים, אז הם מתייחסים לערבים, הפלסטינים אומרים המקומיים, והמתיישבים, היהודים אומרים המתנחלים. אתה מבין? עכשיו זה חודר, זה חודר כשחייל עומד במחסום, זה כל הזמן, התודעה הזאת היא כל הזמן משבשת, ואנחנו רואים את התוצאות בשטח, מה יש לדבר? כן, תל אביב. שזינגר, בבקשה אליך. הסיפור הזה לא התחיל היום, הסיפור הזה התפוצץ דרך אגב כשאוסר וינטר. עצור רגע. תקשיבו רבותיי, קר לנו מאוד פה. אתם צריכים להבין את התנאים. גם לי אני חייב לדעות. כן, אתה רוצה תדריך לחיילים? לא הבנתי. לא, פשוט שזינגר אמר, אני מוכן שינטרלו אותי עכשיו, לא אכפת לי איך תקראו לזה. זה תכף נגמר. יש לנו עוד 4 דקות, תחזיקו מעמד.
בבקשה. הכל בסדר, הכל בסדר. תראו, זה התחיל כבר מהסיפור של אופר וינטר שכתב איגרת ואז כולם יצאו אליו. אנחנו בתקופה אחרת, אנחנו בתקופה שהמערביות השתלטה על השיח. אף אחד לא חושב שבתקופת ההגנה, הפלמח, האצל או במלחמת יום כיפור, אם מפקד היה אומר בואו נלך ונכבוש, בואו נלך ונלחם ודברים כאלה, אז מישהו היה משנה לו. זו תקופה אחרת, זה קצת מבאס. אני לא רואה איך אפשר להילחם בזה, כי זאת מערביות של עשרות שנים שהלכה וחלחלה. בסה, נו, מה אפשר לעשות? ג'וש? תראה, אני לא חושב ש... קודם כל, אני לא יודע אם מה שאמר הסגן אלוף במילואים הזה זה בכלל נכון, אני לא יודעת כמה זה... איך להתייחס לזה, אם כעובדה, אם כטענה. אופר וינטר היה נכון, אבל. אבל בסופו של דבר, אני לא חושב שכל מה שאתם קוראים לו המשפטיזציה משפיע בסוף על ההרתעה של צה"ל בשטח. אנחנו רואים שצה"ל הוא חזק, צה"ל נלחם, זה לא משפיע על אף מפקד ואף חייל. ואם תשאל את המפקדים בעצמם שנמצאים, מפקדי האוגדות, לא מילואימניקים בעלי אינטרס, תשאל אותם, אני לא חושב שיש אחד שיגיד לך שמישהו, איזה משפטן מונע ממנו מלפעול בשדה הקרב. למה? לדעתי זה פשוט כן פופוליזם של חייל בא לזרקו עליו בקטאב והוא לא ירה. אנחנו כן רואים שזה משפיע על החיילים. אני לא רואה איך זה משפיע על אף מפקד. תביאו מפקדים, מוגדונרים, מפקדי פיקודים, אלופי פיקודים. הלוואי, הם הלוואי יגידו של לך. צודק. לא נכון. הלוואי. טוב, נתקדמה. כן, אפרת. אני בטוחה שאף עין לא נשארה יבשה כשראתה את הסיפור המצמרר של שירה איסקוב ממצפה רמון, כשבעלה חיית האדם ניסה לרצוח אותה. רועי חכמון מקרמיה לא רק התרגש, אלא גם בחר לעשות מעשה, והציע לה דירה להשתמש מה במשך שנה ללא עלות. ואני חושבת שזה המסר פה. בימים האלה של ריחוק חברתי, של סגר, אסור לעצום עין מול המצוקה של האחר. אני שמעתי היום משפט יפהפה שכדי שתגיע הגאולה אנחנו צריכים להיות ראויים לה. אני חושבת שזה בעצם אומר שאנחנו צריכים להיות רועי חכמון ושכמותו. כל הכבוד רועי. תראו, הציבור החרדי עבר היום עוד יום של לינץ' ציבורי, הטוויטר, התקשורת, פתחו שוב פעם בהפרות הנחיות, אלא שאז הגיע אחרי צהריים רוני נומה, פרויקטור למגזר החרדי, ואמר שמכל הסיפור של הפרת ההנחיות ופתיחת המוסדות, רק 15% ממוסדות החינוך החרדיים פתחו את המוסדות. תראו, כל הפרה היא הפרה קשה, התחלואה קשה מאוד, אבל הלינץ' הציבורי שעובר הציבור החרדי בתקשורת הוא חסר פרופורציה לחלוטין. אני רוצה להביא היום למקום הזה את הסיפור של ישראל, חברי היקר, שעובד במשרה מלאה ואפילו משרה קשה, מרוויח בחודש 9,000 שקל, והוא משלם בחודש 6,200 שקל מזונות, למרות שגרושתו מרוויחה גם מ-9,000 שקל בחודש. זאת אומרת, גרושתו חיה מדי חודש מ-15,200 שקל, והוא חי מ-2,800 שקל בלבד, וזה הוא צריך לשלם גם את השכר הדירה ואת הקיום שלו, וגם כן, אולי יישאר לו שם בסוף איזה 20 שקלים לקנות לילד שלו איזה משהו, לסמוח בו איזשהו משהו לאכול כשהוא מגיע אליו הביתה. ג'וש. השבוע הפך בית המשפט המחוזי את גזר הדין השערורייתי שנתן בית משפט השלום בכפר סבא על רונן ביטי שביצע עבירות מין בילדות בנות 14. השופט מיכאל קרש נתן לו 9 חודשי עבודות שירות בלבד. השבוע זה התהפך ל-20 חודשים בפועל. עכשיו מה מצחיק פה? שאותו מיכאל קרש קודם עכשיו להיות שופט מחוזי. האם זה הפרס שאנחנו נותנים לשופטים שמקלים עם עברייני מין בקטינות? חמור מאוד. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאפרת שואה בילדסיימר, תודה לברה לקרובי, תודה לג'וש בריינר ויהודה שלזינגר. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9, אחרינו עדן הראל בשעה 10:30 עם יובל המבולבל. ועכשיו גיל ססובר עם להקת שלווה, גיל אוהב דקל.